ערב טוב לכולם, איזה כיף שאתם איתנו היום בערב. יום ראשון של חזרה לשגרה מבורכת, ועדיין העייפות גם אצלי ובאופן עקרוני עוד מורגשת. אני רואה ככה מסביבי אנשים עוד שוק של ג'טלג, מצטבר של חוסר השגרה, גם ברמה האישית, המשפחתית, התעסוקתית. וזה מעניין כי כשאני מדברת עם אנשים, גם היום יש את השמחה, אבל עדיין אתה מרגיש באוויר את החוויות של האי בהירות, של הפחדים, קולות של כיוון, קולות של בחירות, קולות בכלל, שאלות על החיים עצמם. ודווקא בתוך כל המקומות האלה בעיניי, הכוח של הסגולות הופך להיות משמעותי. כי הסגולות הרי נמצאות בתוכנו, מילה ככה על הסגולות, זה כוח שזמין עבורנו כשאנחנו נזכרים בהם, כי לפעמים אנחנו גם שוכחים. וגם על זה נדבר היום. אז אני מזכירה, סגולה תכונה פנימית, איכות שהאדם מגלה בתוכו, מתוך איזושהי התמודדות, איזושהי מסע שהוא עובר, וזה איזשהו עוגן עבורנו. זה לא פתרון קסם, זה פשוט איזושהי דרך חיים, משהו שאנחנו לומדים לחזור אליו כל פעם, וזה הכוח שלה להאיר את הדרך. אז היום יש איתנו 3 אנשים מופלאים, טל, עדן ודבי. כל אחד מהם מביא עומק, ריפוי והשראה משלו. ואני רק אזכיר את הפורמט, כל אחד יספר לנו על הסגולה ששינתה את חייו במשך 5 דקות 55, ואחרי שכל השלושה יציגו את הסגולה, אנחנו ניכנס לשיחה מעמיקה עם כל אחד, שאלות שעלו בעקבות הסיפור בי או במשתתף אחר. אז אני מזמינה את כל מי שנמצא איתנו עכשיו, גם למפגש פנימי עם עצמכם, בתוך כל הסיפור, לראות איפה כל אחת מהסגולות פוגשת אתכם עכשיו, מה היא יכולה לאפשר לכם עכשיו ברגע הזה של החיים. נשימה עמוקה, מתחילים. אז טלוש, חבר טוב, מנטור ומרצה בינלאומי בכיר, מנכ"ל דרך הפרנה. למי שלא מכיר, על פרנה אתה בטח תדבר, אבל טל עוזר לאנשים להרים את אנרגיית החיים שלהם, להפחית את התלות באוכל ב50-80% ולצאת לחופשי. אז טלוש, ספר לנו. שאתה אומר, איזה כיף אהובה. זה ממש תענוג להיות איתך כאן ועם כולכם, ממש מרגש. פשוט אותך אני מכיר הכי טוב, את הכי קרובה לי ללב, אז זכיתי להיות כאן יחד. ואני אדבר היום על סגולה שנקראת חופש. אני חושב שזו אחת הסגולות הכי חשובות לכולנו כבני אדם, בטח עוד בימים האלה, בטח עם כל מה שעברנו לאחרונה, וגם כמה שהרגשנו שבאיזשהו מקום גם החופש והביטחון התערערו. ותמר נגעת בזה שעכשיו אנחנו ממש אוספים בדיוק את הניצנים הראשונים של חזרה לשגרה, אם יש דבר כזה במדינה המקסימה שלנו, אבל as much as we can, כמה שאנחנו נוכל. והסגולה של חופש, אני מרגיש שממש מהילדות שלי, היא מה שמאוד הוביל אותי. בסוף זה מה שחשוב לכולנו, אבל יש מי שלצורך העניין חמלה תהיה הרבה יותר חזקה עבורו. ויש מי whatever, שמחה, אז שמחה גם מאוד חזקה אצלי. אבל חופש זה כזה אחת המרכזיות ביותר, והיא הובילה אותי כילד, בין אם זה כזה עצמאות שלי, ושאני אוכל לקבל את ההחלטות שלי, וגם לתת מקום, לא רק כשוחר חופש לעצמי, אלא, היי, גם חופש לאחר. כי זה בא ביחד להבין שכמו שאני רוצה להיות בחופש שלי, אני גם רוצה לתת לו או לה את המקום של החופש, שזה גם מגיע במערכות יחסים, בין אם זה חברויות, זוגיות, עסקיות, באשר יהיה. אז אל תרצה אותי, אל תרצי אותי, תהיה בחופש שלך, תעשה מה שהכי נכון לך, תעשי מה שהכי נכון לך. אם אנחנו נפגשים שם, הללויה. ואם לא, אז אנחנו גם חופשיים להבין שלא, ועדיף שנבין את זה עכשיו מאשר אחרי גירושים או פרידות עסקיות או כל מיני דברים שהם הרבה יותר קשים וכואבים. אז יש בי ממש אמונה שכשאני חופשי ואני באמת מאפשר לעצמי להיות אני אמשוך את האנשים שבאמת הכי נכון להם להיות לצידי ונעים להם. ואותו דבר ההפך. אז העידוד הזה והחופש לתת לעצמי את ההסכמה להיות אני כפי שאני. זה לא אומר שאני מושלם, אבל זה אומר שאני אני. ואני ממש יודע שזה מה שיתאים עם עוד מישהו, עוד מישהי, לא רק ברמה הזוגית, כן? כאילו חברים, עסקים, הכל כמו שאני אומר, שגם הוא או היא לא מושלמת, אבל יש את ההתאמה הזאת. וזה העידוד הכל כך עמוק שלי להיות אנחנו. פשוט להסכים בחופשיות להיות אנחנו. ולדעת שאני לא צריך לשחק אותה עבור אף אחד אחר. הפילטר הטבעי כבר יקרה, מתוך זה שאני מאפשר לעצמי פשוט להיות חופשי. אז זה מה שהוביל אותי כל החיים שלי.
כמובן השתפרתי בו, הייתי צריך לעבור דרך ריצוי, הייתי צריך לעבור דרך כל השיעורים החמודים שבני אדם אנחנו עוברים, אז הכל בסדר, לא פסח עליי, כן? אבל בתוך זה הדבר הזה שהשתרש שם, ושהוא כבר השתרש יותר ויותר, אז נתקלתי במה שאני גם כזה חבר עם החופש, פרנה. וחלקכם אולי מכירים ושמעתם, וחלק אולי שומעים את המילה פעם ראשונה, אז למי ששומע את המילה בתרגום לעברית, זה בעצם מסנסקריט מאוד עתיקה, פרנה זה אנרגיית החיים. ויש הרבה תרגולים עם פרנה, יש תרגולים שמשלבים ביוגה ובתנועה, אולי בנשימה, אולי בעבודה עם אנרגיית החיים בתצורות מסוימות. אני הכרתי אותה בהקשר של תזונת פרנה, שזה בעצם תזונה שכבר לא מתבססת רק על אוכל בצורה בלעדית, אלא גם על אנרגיית החיים. וכשוחר חופש, ששמעתי על הדבר הזה בפעם הראשונה, איפה זה כל החיים שלי? אשכרה, כאילו התבאסות שסיפרו לי אחרת, אני זוכר סליחה להורים שלי, אני זוכר כעס על ההורים שלי. כזה, איך לא סיפרתם לי? למה לא אמרתם לי? ואז אני מאבד את כל זה ברגעים הראשונים, ואז טוב, שנייה, אבל אולי גם להם לא אמרו? אולי עובדים עלינו בצורה יותר קולקטיבית נקרא לזה, בין אם בחוסר מודעות, בין אם מאינטרסים, סך הכל, אוכל זה גם תעשייה לא קטנה, אבל המקום הזה שמבין אפשר אחרת. יש חופש ברמה יותר גדולה ממה שהכרתי עד עכשיו, כי בואו, כמו אולי חלקכם תזדהו, אני מאמין שרובנו, גם אני הייתי שם רוב החיים, הייתי מאוד תלוי באוכל. בין אם זה התלות הפיזית, קודם כל הבסיסית, ההישרדותית, עד תלות רגשית, עד תלות חברתית, עד כל כך הרבה תלויות, מילה כזאת? הבנתם אותי. כל כך הרבה תלות ברבים של כזה, הגבילו לי את החופש, אבל בכלל לא עצרתי לשאול עליהם, כי מבחינתי זה הדיפולט. אני צריך לאכול כדי להתקיים, ואז על הדרך אני גם אוכל רגשית, אוכל חברתית וכאלה, אבל זה לקיום, שומעים? ושהבנתי שזה לא מחויב מציאות, לי אישית זה שינת החיים. ומשם התחלתי ממש מסע ברמה האישית קודם כל, של להגיע לזה, להגיע להיות פרני בעצמי, שזה לא אומר לא לאכול בכלל, אני מאוד אוהב לאכול, אני מאוד אוהב לשתות, אני מאוד אוהב כן להכניס דברים טעימים לגוף שלי, אבל גם מתוך חופש, לא כי אני רעב אני חייב, לא כי אני תלוי בהישרדות, לא כי עכשיו אוכלים לצידי אז אני חייב גם, כי זה מה שעושים, לא כי עכשיו אני יודע להתמודד עם הרגשות שלי אז אני בורח לשם. שיש לי רגע את האפשרות בצורה חופשייה להחליט מתי אני אוכל, מתי אני שותה, מתי אני עושה רק ימי מים, רק ימי, אנחנו קוראים לזה האמת יום חופש, תמר שאת מכירה, שזה יום צום, בלי אוכל, בלי מים, אבל פשוט יום חופש, זה האולטימט. ולדעת לרקוד בין כל המקומות האלה בצורה פשוט חופשייה ולא תלויה. אז זה ככה, 5:55 שלי, אנחנו עוד נעמיק עוד מעט, קצת על חופש, על פרנה ומה שביניהם. תודה רבה לכם ולכם. רגע, לא שומעים אותך תמרוש. כדאי שנוריד את המיוט בשביל שתוכלו לשמוע. זה יש צריך לי חופש דיבור. אז באמת, דרך אגב, אחת מהשאלות שעלתה בי, אבל אנחנו כנראה נעמיק יותר מאוחר, זה באמת איך אנחנו מזהים כשאנחנו פתאום לא בחופש. כי כמו שאני וואו, מכירה אותך, אתה הרבה נמצא בחופש, אבל לפעמים אנחנו מוצאים את עצמנו ואפילו לא שמים לב לזה, אז אלו ככה שאלות שנמשיך ונעמיק בהן. איזה אז תודה כיף. רבה בינתיים, ועדן, שלום לך. איזה כיף שבאת אלינו והצטרפת היום, אני יודעת שהיה לך ככה כמה כנסים, ואת ככה עסוקה מאוד בללוות אנשים בריפוי והחלמה, אז כמה מילים עלייך. עדן מטל, שפילמן, משוררת, יוצרת, מעוררת השראה, ובאמת מה שהיא עושה זה מלווה בתהליכי החלמה וטרנספורמציה, מתוך חיבור עמוק ללב, לגוף, לתודעה ולמילים. אז עדן, בואי ספרי לנו את הסיפור שלך ממש ככה. אז מתחילים? כן. אוקיי, אז הסגולה שאני הבאתי זה הבחירה בחיים. ניסיתי ככה לשלב אותה עם היצירת מציאות והבחירה בחיים כיצירה. זה נראה לי הכי שלם. ואני שמחה להיות כאן. וזה קטע שאני ככה אומרת שאני שמחה כי זה לא היה מובן עבורי לבחור להיות שמחה במשך שנים רבות. לא ידעתי שזאת בכלל בחירה. ובהקשר הזה אני באמת אדבר על הסגולה הזאת ממקום של יצירת הבחירה, ממקום של מגיע לי לחיות, ממקום שמגיע לי לחיות ולהיות שמחה ולהיות בריאה. ואת הדבר הזה אני יכולה באמת ליצור. בראייה שלי יש לנו הרבה מציאויות בחיים, יש גם הרבה מציאויות בחוץ ויש גם הרבה מציאויות בפנים.
זה ככה מתוכי ככה הרגשתי, והשאלה שאני לפעמים שואלת את עצמי זה לא רק איזה מציאות אני בוחרת ליצור, אלא גם באיזה מציאות אני מבקשת לשהות. למשל עכשיו בתקופה של המלחמה וכל מה שקורה מסביב, אז באמת הרבה פעמים האזעקה לקחה אותי למציאות שבחוץ, לא רוצה להגיד הבחירה במוות, אבל המקום של הטראומה והמקום האובדני, ובכל רגע יכולתי בעצם ליצור את המציאות הפנימית של לשהות בתוך החיים, ומה יש שם ומה אני יוצרת שם. ואם אני מדברת על הבחירה בחיים, אז הייתי רוצה רגע גם לדבר על הבחירה בליצור מציאות של בחירה במוות. כי מגיל קטן הייתי מאוד חולה, והרופאים אמרו שהמחלה שלי חשוכת מרפא, ו... ולא ידעתי מה זה לחיות מתוך חיים. כלומר, מגיל 6, מבחינתי אני עומדת למות. פתחתי את המילון וראיתי שאני כנראה אמות בקרוב, כי יש לי מחלה כזאת וכזאת, וכל מה שנותר לי זה היה להילחם, להילחם בגוף, להילחם בחיים. הרגשתי לא מוגנת, אמרו לי שהגוף שלי תוקף אותי, נלחמתי בגוף שלי בחזרה. בתוך המלחמה הזאת עברתי חוויות סף מוות. אני יכולה להגיד היום שזכיתי להיות בגן העדן ולפגוש שם פירמידות כסף וזהב ולשוטט שם כנשמה. קצת קשה לי להגיד שזכיתי גם לעבור דרך מנהרה חשוכה, שאני מניחה שזה בדרך לאיזשהו מקום, אם יש גיהנום אז כנראה שזה זה. אבל גם במקומות האלה שהייתי שם למעלה, אני מרגישה שהבחירה של הנשמה, הרגע של הבחירה של הנשמה שאני הרגשתי, זאת הייתה בהלה. אז הדיאלוג הזה עם המוות שהתחיל אצלי מגיל מאוד מאוד קטן והמשיך הלאה, גרם לי בסופו של דבר, אני ככה מרגישה, גם להיות אובדנית. כלומר, לא רק הגוף הפיזי שסיכן את חיי, גם הנפש שלי עצמה חיה בין הטלטלות האלה של החיים, של המוות, של הפלשבקים, של האונס, של עברתי אונס באיזשהו שלב, וכל הסיפורים האלה היו איזושהי מציאות שהחזקתי, ובשלב מסוים הגעתי למאמנות. אני אזכיר את עדי זוסמן ואת עופרי פוקס, שהם שתי המורות דרך שלי, שאיתם באמת התאמנתי על לראות מציאות אחרת. מציאות שאומרת, עדן, את יכולה להיות בריאה, עדן, איך זה היה נראה ומרגיש אם את בריאה, והתחלתי באמת ליצור מציאות של בחירה בחיים בתוכי, שעוד לפני שבכלל הייתי בריאה, עוד הייתי מחוברת לצינורות, התחלתי לדמיין את עדן הבריאה, האוכלת, השותה, כתבתי שירים על זה, שהכרתי שם לגמרי, הם נכנסו לתוך ספר, אבל כאילו כתבתי שאני אוכלת תותים ונהנית מהתותים בזמן שלא יכולתי לאכול והייתי מחוברת לצינורות. אז הבחירה בחיים היא גם בתוך המציאות הפנימית שלי. עכשיו אני לא יודעת יצירת מציאות ובאמת עם מה שאני חושבת קורה, אבל כן, המוח, הכוח המופלא של המוח באמת גרם לדברים ולפעולות שאני יוצרת להיות יותר לכיוון החיים. שוב היה איזשהו משבר, ויש כאן משברים גם בחוץ, גם בפנים, כמו שאתם יודעים, אז פתאום הרגשתי איך במקביל למציאות שהרגשתי 40 שנה, וחוויתי 40 שנה של מוות, פתאום נוצר כאן איזושהי מציאות שאומרת לי, עדן, בואי תהיי כאן בחיים, והצטרפתי אליה. אז אני שמחה להיות כאן, באשר אני. נראה לי 5 דקות וכזה. עדן, את יודעת, אני זוכרת כשדיברתי איתך בשיחה הראשונה, דיברנו כזה באיזשהו ערב אחרי יום עמוס של המון שגרה וזה, ואת אמרת לי משהו כמו, איזה יום כיף היה היום. עכשיו זה היה ברור שזה לא היה יום כיף בלשון הייתי היום בלונה פארק. זה היה מין חוויה נורא בסיסית שעלתה ממך, כמו שבן אדם אומר יום טוב, זה היה מין כזה, איזה כיף להיות פה. זה באמת משהו שככה עולה, ותודה רבה עלייך, ותודה רבה על הבחירה שלך. תודה. ובכלל, אם אנחנו ככה דיברנו עד עכשיו על בחירה בחופש ועל בחירה בחיים,
אז דבי גם באה אלינו עם סוג של בחירה מסוג אחר, אז דבי היא מתרגלת, מורה למדיטציה של הרג'ה יוגה, 27 שנים, בעיקר תלמידה גם של החיים, כמו שאת אוהבת לקרוא לעצמך. ודבי מגיעה מרקע של עובדת סוציאלית, מטפלת באומנויות, בקונסטלציה משפחתית. ובואי דבי תציגי לנו את הסיפור שלך. אז קודם כל ערב טוב, ומאוד משמח אותי להיות עם כולם, ואני גם כבר רואה חלקים שהם משותפים. אז הסגולה שאני בחרתי היא קבלה, acceptance, והנושא שחיברתי אליו זה אובדן, שזה מאוד רלוונטי היום במיוחד, שכל כך רבים מאבדים קרובים ואהובים. ואני הייתי רוצה לגעת דווקא באובדן מסוג אחר שהוא לא פחות רלוונטי, שזה אובדן של העצמי. ושוב, מכיוון שבעקבות מחלה קשה, או כמו במלחמה, אובדן איברים, כשחלקים פיזיים כבר לא מתפקדים והגוף לא מתפקד, עם האובדן הזה בעצם אנחנו גם מאבדים חלק מהזהות ומהאישיות שלנו, שהם הולכים לאיבוד. והסיפור שלי הוא כזה שמאדם מאוד פעיל, יצירתי וחי די באופן אינטנסיבי, הגעתי למצב שבו בגלל שחליתי, יצאתי מכלל פעולה, יצאתי מהחיים למשך קרוב ל5 שנים שהייתי מרותקת למיטה, וכל מערכות הגוף ממש תפקדו על מינימום, על מצב הישרדות. ובתקופה הזו הייתה לי הרגשה, מכיוון שלא יכולתי לעשות שום דבר, שבעצם התקלפתי מכל התפקידים שזיהיתי את עצמי דרכם, וראיתי בהם חלק מאוד משמעותי מהאישיות שלי, מי שאני והביטוי לאישיות שלי. לא יכולתי ללמד, הפסקתי ללמד, לתת הרצאות, סדנאות, ליצור אותם, ובתקופה הזו גם נולדו לי נכדים, לא הייתי חלק מהחיים שלהם. כל והדבר המרכזי, הקול, שהוא היה הכלי המרכזי שלי, נעלם דום, לא יכולתי לדבר, לא הייתה לי אנרגיה לדבר. ובתקופה הזו עברתי סבל פיזי מאוד גדול, אבל היה לי גם הסבל שהיה לא פחות קשה, הוא היה הסבל הרגשי, משום שהחוויה הזו מאדם מאוד פעיל, לאדם שמוטל ללא תנועה ובלי לעשות שום דבר, הייתה חוויה מאוד קשה. ואני הרגשתי שבעצם איבדתי כל משמעות לחיים. הרגשתי שאיבדתי את עצמי, את מי שאני. ובתהליך הזה אני חוויתי ממש חוויה של אבל, של אובדן. ועברתי גם דרך השלבים השונים, כולל כעס וכולי. עשיתי כל הזמן השוואה בין מי שהייתי לבין מה שאני עכשיו, איזה ערך יש לחיים. כן, די הביא אותי לדכדוך וסוג של דיכאון. נקודת המפנה שלי הייתה, כשברגע מסוים הסתכלתי על מה שקורה לי, ואני אומרת, זהו, זה מה שאת עכשיו. בוודאי יש לזה משמעות למצב שאת נמצאת, תמצאי את המשמעות של זה ותראי לאן את לוקחת את זה. ברגע הזה של הקבלה של המצב, של הכרה בקיים, עצם ההכרה בזה כבר הביאה סוג של שקט לתוכי. ואני ידעתי שמהרגע הזה אני מתחילה להסתכל קדימה. וקודם כל אני עושה את כל מה שאני יכולה כדי להחלים, למקד את כל האנרגיה המעטה שיש לי בריפוי, ולחזור לחיים, לחזור ממקום אחר, ממקום חדש. ואני לא הייתי אומרת למשל, אם אני אחלים אז, אלא תמיד הייתי אומרת, לכשאחלים אז, כלומר היה לי ברור שאני לא מוגדרת על ידי המחלה, ושזה מצב זמני ואני אעבור אותו, וגם אם הייתי צריכה לעבור המון בדיקות לא נעימות, וגם על הדרך מצאו לי, כי לא ידעו להבחן בהתחלה מה יש לי, מצאו לי, עברתי 2 ניתוחים וכולי. הכל הלך הרבה יותר רגוע ושלב ושלם, משום שקיבלתי את זה וידעתי שיש לי עכשיו מטרה אחת, להחלים ולחזור
לחיים. בתקופה הזו פיתחתי הרבה מיומנויות חדשות, כישורים חדשים, יכולות חדשות, שלולי התקופה הארוכה הקשה הזו, לא הייתי מסוגלת למצוא אותם, לפתח אותם, וללמוד להכיר בתוכי חלקים חדשים שלא ידעתי, לא הכרתי אותם. אז כן, זה זה מה שיש לי לומר על הקבלה ועל השלב הזה. אני פשוט רואה שאנחנו מתקרבים כבר לסיום, אז אולי נוכל להמשיך ולפתח את זה בהמשך. תודה רבה, דבי. תודה. ממש כשדיברת, שמעתי אותך, יכולתי לשמוע את הבחירה הזאת, גם כמו שדיברנו על סוג של בחירה, אבל זה יותר מזה, זה כאילו מה שנקרא לקחת את התקופה שהגיעה אלייך. את מדברת פה על יכולות חדשות, על הזדמנויות, ולזהות בהן הזדמנויות. ואני נכון. חושבת שזה הרבה פעמים מייצר באמת איזשהו פיבוט פוינט, ברגע שאנחנו נכנסים לקבלה אקטיבית, כמו שאת קוראת לה. לא אין לי ברירה, אני מקבלת את זה עכשיו ממקום של, אני אקרא לזה, זה מה יש וזהו, אלא ממקום של מה אני עושה עכשיו. אלה המצרכים, מה שנקרא, איזה עוגה עושים היום. איך ממש אני מתמודדת, וזה לא קל כשהסיטואציה היא לא מיטבית, אבל באמת התקופות המאתגרות בדרך כלל מוציאות מאיתנו משהו שהוא אחר, משהו שהוא חדש, משהו שהוא מביא אותנו, ותודה רבה. תודה רבה על הזווית הזאת. טלוש, אני חוזרת אליך, להעמיק קצת. יאללה, זה כיף. הכי כיף להעמיק. ואני באמת חושבת, אתה אמרת כזה, אם יש כזה דבר שגרה, והתשובה היא שלא, כאילו, כנראה שלא, ונראה לי שלאט לאט באמת מה שנקרא, כנשמות בחרנו בשלב בחיים במשחק של, קיבלנו את המשחקים הקשוחים, כי אנחנו בלבל גבוה של ממש. אתגרים, והקפיצו אותנו פה כמה לבלים, וזה נראה שהשגרה רק הולכת ומשתנה, ואז באמת אני רוצה לשאול, איך מתמרנים, או איך החופש עוזר לך, איך אתה רואה את החופש, אני אקרא לזה בדברים הקטנים ביום יום, לא רק באוכל, שעוזר לך לחיות את חוסר השגרה הזה. לגמרי, אז ב-5:55 נתנו ביס, כמה שהיה ניתן, ועכשיו אפשר כזה להרחיב, כי באמת יש את החופש קודם כל ברמה הפנימית, נגענו בו גם בכל התחום של אוכל, שהוא כל כך משמעותי לנו, אבל זה בסוף, זה חוצה חיים. ואני מרגיש שאחד הדברים, לפחות לי, לא יודע אם כולם יוכלו להדהד עם זה, יש מי שזה גם קצת טריגר עבורו לדבר על הנושא הזה, אבל אני אדם מאוד מאמין. אני אדם מאוד מאמין, ולא בצורה עכשיו דתית כזו או אחרת. פשוט בצורה אוניברסלית. אני מאוד מעריך את היהדות, מאוד אוהב את החוכמה העתיקה שיש לנו שם, אבל פשוט לא כזה שומר ההלכה, המצוות וכו', זה פחות הקטע שאני נמצא בו. אז אני לא מתקשר, כי לחלק מהאנשים זה מתקשר מיידית, זה לא מה שמתקשר לי מיידית, אבל אני מאמין, חלק מהחברים בתהליכים שעשו איתנו, דתיים, אמרו, בתוך התהליך של הפרנה, אני סוף סוף מבין מהי באמת אמונה. אני מבין מהו באמת המערכת היחסים שלי עם הבורא. וזה מה שמרגיש לי שאחד הדברים שאותי הכי מחזיקים. האמונה ביום יום ברמה עמוקה, של לא הרוחניקי, לא המשפט הרוחניקי של הכל לטובה, אלא באמת, על אמת, שהכל נעשה כאן מסיבה, ובאמת הכל לטובתנו, הכל לטובתנו העליונה. ולא בצורה, אני קורא לזה במירכאות רוחניקית, אלא בצורה של רוחניות מעשית. איך אני לוקח את זה ומוריד את זה לקרקע במערכות היחסים, קודם כל ביני לבין עצמי, מול המשפחה, החברים, באינטימיות שאף אחד בכלל לא שומע אותי, כזה מה מתחולל שם בפנים, ואיך אני חווה את המציאות שלי. ובמקומות האלה אני מרגיש שפשוט יצאתי לחופשי. עכשיו שוב, יש תמיד עוד רמות של חופש, אבל מבחינתי היציאה לחופש היא גם לצאת מהאשליה. לצאת מהסיפורים שמורידים אותי. תמר, שתדעת כמה אנחנו מדברים על זה, על אם זה מוריד לי את האנרגיה, כנראה סיכוי גבוה שזה שקר. אם אני מספר לעצמי על עצמי איזשהו סיפור שמוריד לי את האנרגיה, יש סיכוי שזה לא האמת הבלעדית. או שלפחות אני יכול לעשות לה טוויק קצת שונה. אוקיי, יכול להיות שאני לא יודע, עוד לא הספורטאי האולימפי הטוב בעולם, אם זה מה שאני רוצה, או הרץ הטוב בעולם.
זה לא שקר, אבל אם אני אומר אני רץ מעפן, הורדתי לעצמי את האנרגיה, באסה, אם אני אומר טוב, אני עדיין לא ברמה שאני רוצה, ואני מתאמן לקראת זה, איזה כיף, זה גם, זה סיפור שהוא דומה, אבל עם תחושה אחרת לגמרי מבפנים. אז החופש הזה לא להאמין לסיפורים שלי. החופש לא להאמין לסיפורים שמורידים לי את האנרגיה, והחופש להישאר באמונה מלאה, גם שהכל בחוץ סוער. זה לא אומר אגב שאני לא מאבד רגשות, אני יכול להיות עצוב, אני יכול להיות מבואס, אני יכול להגיד, אוף, אני רציתי את המציאות אחרת. אבל בתוך זה המציאות מראה לי שזה מה שמתבקש. ואני אגיד משהו שהוא גם, רגע לפני שאולי נעמיק עוד, גם בהקשר כל מה שקרה עכשיו, ובהקשר של המלחמה, והמלחמות שאנחנו בכלל יודעים, שם לפעמים אנשים ששמעו מה ששיתפתי עכשיו, אמרו, רגע, אבל מה אמונה? כאילו, תראה איך המציאות נראית. אני חושב שכבני אדם, מתוקים ומקסימים שאנחנו, יש לנו את המחשבה והרצון שאם יש בורא או יש בריאה, אז הם אמורים תמיד להטיב איתנו, בלי תנאים. והלהטיב איתנו זה גם תמיד אמור להיראות טוב, להרגיש טוב, לעשות לי כזה נעים בגב, בול איפה שאני רוצה. אבל בהסתכלות של מציאות, של חיים, של בורא, של בריאה, יש את כל הברואים סביב, זה לא רק טל, זה לא רק תמר, זה לא רק דבי, או עדן, או כל אחד מאיתנו, זה יש מציאות שלמה, ארוגה אחד בשנייה. ושאנחנו הרוגים ככה אחד בשני, באלף, כן, בבקשה, שאנחנו הרוגים ככה אחד בשני, אז יש איזושהי מרכבות שהיא מעבר למה אני רק יוכל לראות. ושמגיע דברים, אפילו כמו השבת השחורה, שכולנו היינו באבל עד היום ממנה, כי זה גם טראומה שלא הסתיימה, עם הזמן הבנתי כמה זה, וחלקכם אולי גם מבינים את זה, כמה זה גם הייתה ברכה. עכשיו, זה לא ברכה ברמת מה שקרה, חס ושלום, זה ברכה בלהבין מה היה קורה עוד שנה אם לא הייתה קורית השבת השחורה. ושכל החזיתות היו יוצאות עלינו ביחד, והיא הייתה הרבה יותר שחורה. אותה שבת, או אותו יום, או אותו דבר שלא יהיה. אז ברגע הטראומה קורית, בדיעבד, תמיד אנחנו יכולים להסתכל אחורה ולהגיד, וואו, יש איזה אפילו צדדים חיוביים. כשהתחלתי לראות את דפוס החוזר הזה לאורך השנים, אז התחלתי פשוט כבר בלייב, במקום להסתכל אחורה עוד שנתיים, ולהגיד, עכשיו אני מבין, להסתכל בלייב, לאבד רגשות קודם כל, לא ישר לקפוץ לסבבה, הכל לטובה, אבל לא לאבד רגשית, אז לאבד רגשית, אבל אז גם לזכור שיש טראסט מלא. וגם אם קוראים דברים קשים ככל שקרו עכשיו, יש לי את החופש, עכשיו לרדת לקורבנות, יש לי את החופש, ללכת להדחקה, יש לי את החופש, לכעוס על האחר, או לא לקחת אחריות, ויש לי רגע את החופש להבין של, אוקיי, אם אני באמונה שלמה, יש לזה סיבה גם אם אני לא רואה אותה עכשיו. ומתוך דפוס חוזר של אין דבר שלא היה מדויק בחיים האלה, זה לא אומר שהוא לא היה טראומטי, זה לא אומר שהוא לא היה קשה מנשוא. עדנה, דיברת על משהו שקיבץ את כולנו, נגעת באונס. זה אחד הדברים הכי כאילו, איך יש אונס ויש אמון, איך? אבל עדיין, גם שם, כמה סיפורי אור יצאו מהדברים האלה. לא תמיד, אם הטראומה עדיין לא מעובדת. ושוב, יש כאלה שיחלקו ויגידו שזה לא, אני לא אומר שהדבר הוא אור, אני תמיד אומר שממנו אפשר להוציא אור, הדבר הוא חשיכה גדולה לפעמים, אבל ממנו אפשר להוציא אור. ואני ממש מאמין שכל מה שאנחנו עוברים עכשיו, באמונה שלמה, בא לנקות חושכים עמוקים, שכבר שנים הצטברו, בדרך לאור, בדרך לחברה הרבה יותר ערה. אני בפנטזיה של שנה הבאה שלום עם איראן, אולי אפילו השנה. בעצם אתה מדבר פה על החופש של התודעה, על החופש ממש, לבחור באמת, באיזה, איך אני מספר לעצמי את הסיפור, מה אני כן, בוחר, וזה באמת לא להיות רק בהפי-הפי, כי בדרך כלל אם יהיה רק בהפי-הפי זה לא תהיה פה איזושהי עבודה ואיזושהי התקדמות. ואני באמת חושבת שאפרופו המצב האחרון, אחד כמו שאני אומרת, זה לא שאני מפללת אליו, אבל אם הוא כבר קרה, אז מה הבנפיץ ממנו? אז, בול. אז אפשר היה להרוויח, כי כשכולנו קצת יותר עייפים, וקצת יותר מתוסכלים, וקצת יותר עצבניים אולי, אז פתאום יוצא איזה משהו נורא אותנטי שלנו. כמו שקורה לי, כאילו, הוא אולי יוצא לא בצורה המזוקקת והבוגרת שהיינו רוצים, אבל פתאום אני מרגישה שאחד מהדברים שיצא, זה הקול שלנו. זה מה אנחנו רוצים. הרבה פעמים זה יכול להיות פתאום מבלבל, כי איך יכול להיות שזה מה שאני רוצה פתאום, כאילו זה מרגיש לנו קול לא בשל, אבל חלק מהטלטול הזה או הסערות האלה עוזרות באיזשהו מקום, באמת כמו כשאנחנו עייפים, פשוט להוציא את מה שאנחנו רוצים, להבין רגע, לא להיקלע לרק אני עייף, אני רק צריך שעות שינה, משהו שם יותר עמוק. ממש, וגם איך זה נותן לנו פשוט פוטנציאל התגברות,
בסוף חשבתי אשכרה גם לרשום על זה, לדבר את זה, בלייב הבנתי שזה לא, זה קשה מדי, זה דחוס מדי, עכשיו אנחנו רגע יכולים לדבר על זה גם, ושיש אזעקה. איך אני מגיב? יש לי שם את החופש לאיך אני מגיב, וחופש התודעה לאיך אני מגיב, ואני מבין אם אם מישהו מגיב בצורה מפוחדת, אני מבין אם מישהו מגיב בצורה של סטרס, אפילו חרדה, אבל אני מרגיש ששם זה הרגעים הקטנים, זה האינטימיות הזאת עם עצמנו, של איך אני בוחר, באיזה נתיב של חופש, ואם אני מצליח רגע להגיע למעבר התגובה האוטומטית, כי זה העניין, אנחנו כולנו מערכות אוטומטיות חמודות, גם אני, כולנו, ואז בתוך זה איך אני מצליח על השכבה הזאת של המערכת האוטומטית, של המפגש שלי עם המציאות, להצליח רגע להיות בחופש, לבחור משהו שהוא קצת יותר מטיב איתי, אולי קצת יותר מטיב עם האחר, וממש ראיתי את זה בהזקות, יש הזקה, רוצה לעלות בי חרדה, ואז אני כזה, שנייה, טל, אתה נוהג באוטו. סטטיסטית יש יותר מצב שתעשה תאונת דרכים, מאשר שעכשיו תיפגע מטיל, אוקיי? ואני עדיין אמשיך לנהוג באוטו, אני לא נשאר חרד בממד, כאילו לא נוהג ברכב. אבל זה אנרגיה הרבה יותר דחוסה, זה סיפורים הרבה יותר מפחידים, זה מפעיל עוד הרבה דברים בתוכנו שהם מעבר לרציונל, הם מעבר לסטטיסטיקה. ואז איך אני יכול רגע גם לעשות את הרציונל, להבין את הדבר, ואז בצורה חופשייה לשים גבול למפלס החרדה. עכשיו שוב, זה לא תמיד יעבוד, ולפעמים גם אנחנו בחרדה, הכל בסדר. לא נכשלתי, לא נכשל, הכל בסדר. אבל אני מצליח שם רגע בצומת הזאת לתפוס ולהגיד, אני לא נותן לדבר הזה לנצח אותי באמת. זה הניצחון. ובמקום של אני אלך למקום המוגן, ואני אלך עכשיו בבטחה ובתחושה שמורה. אחד מהדברים, אני רוצה לשתף משהו שלמדתי אצלך. אחד הכלים הנורא בסיסיים שאתה משתמש בהם זה כל פעם זה העלה לי את האנרגיה או זה הוריד לי את האנרגיה. אחת השאלות הכי פשוטות. עכשיו, אני נזכרת את זה בהקשר הזקה, אתה אומר איך אני מגיב? בואו נתחיל רגע עם ההזקה. קיבלנו הפעם התראה להתראה. אוקיי? עכשיו, אם אני ישנה עכשיו בבית, אפרופו החופש לבחור, גם את ההזקות המתפרצות אפשר לסגור, ואני לא מדברת רגע על לנהוג בחוסר אחריות, אני מדברת רגע על יכולת בחירה. אפשר לסגור אותם, אפשר לשים אותם על רטט כדי שרק נראה אותם, נכון? ואם אני ישנה עכשיו בבית ולהגיע לממד שלי לוקח לי 1.5 דקות, אז אני לא צריכה לשמוע אזעקה, אני יכולה לבחור לכבות את האזעקות. אני מדברת על להתראות, כן? ואם אני עכשיו יודעת שאני צריכה לרדת 5 קומות ברגל, והממד שלי הוא בחוץ, אז יכול להיות שאני צריכה את זה. זאת אומרת, נותנים לנו המון כלים, אבל הבחירה היא שלנו איך משתמשים, ובאמת אחד מהדברים שאני תמיד, וזה בדיוק השאלה שלך, זה מרים לי את האנרגיה, או זה מוריד לי את האנרגיה? אם אני אומרת, הזעקה הזאת העירה אותי 20 דקות קודם, אז בשביל מה אני צריכה אותה? רגע, שנייה, אני חייבת אותה בחיים שלי? מה קורה פה? אני צריך את זה? אני עכשיו יושבת, אני לא יודעת, אני ממשיכה לתפקד, אני לא ממשיכה לתפקד, אני רק יודעת שבתיאוריה בעוד 20 דקות יהיה הזעקה. האם אני ממשיכה לפעול כמו שפעלתי? יכולה לקבל החלטות, אם תכננתי להיכנס להתקלח, כנראה שלא, אם אני יושבת איתכם בזום, יש לי עוד 20 דקות ליהנות מזיף פניכם ומהאור שלכם. אז באמת לא לרוץ, כמו שאתה אומר, לאוטומט, ואני רק מוסיפה פה את הטיפ הנורא חשוב שלמדתי ממך, זה לזהות. אם זה מרים לי אנרגיה או מוריד, ואם זה מוריד לי, אז אני הריבון להחליט, ברוב המקרים. זה נכון שיש לנו פה אינטראקציה, ולפעמים נצטרך לזוז הצידה בשביל זה, ולפעמים יהיו לזה מחירים, אבל אני הריבון להחליט. מה אני עושה עם הדברים? כזה נעים לשמוע את זה, תמר, שזה כל כך מדויק, ואני מרגיש שזה כל כך רלוונטי לכולנו בזמנים האלה, ולקלוט, כי יש את הקולקטיב, ואז אנחנו נוטים לפעול עם הקולקטיב, כמו שגם היה בתקופת מגפות כאלו או אחרות שביקרו כאן, וכל מיני דברים שהקולקטיב והתנועה הקולקטיבית מאוד חזקה, אבל אז רגע, מה עם הריבונות? מה עם החופש לא אחראי, הלא על חשבון האחר? איפה, בדיוק כמו שנתתי דוגמה, אם אני ב1.5 דקות, אם אני צריך את אותו רובד התראות, או שאני רגע מוריד אותו, אם כן, אז להשאיר אותו באחריות, אבל לקחת את האחריות ולא להתבאס עליו כל פעם, כי כאילו, זה הסיטואציה, זה כזה, איך אני מצליח לשמר אותי מעבר לאוטומט הבסיסי הזה שאני פוגש במציאות. וזה כל כך מהותי עכשיו, אנחנו גם עוד לא יודעים מה נפגוש, אבל כנראה שיהיו דברים מפתיעים. אז כאן זה מגפה, וכאן זה מלחמה, וכאן עוד זה משבר כזה או אחר. כנראה עוד יהיו דברים מפתיעים בחיים, החיים גם בכל כך קצב חזק עכשיו, ושוב, גם זה אני מאמין שהכל אל האור, וכזה עוד איזה משהו שנגיע לסיכום, חלק מדברים אפילו על, אני פותח את זה כאן, מרגיש חופשי. גם איתכן וגם כזה עם הקהל המודע ששומע בטח את התכנים המדהימים האלה, שחלק אומרים, מה, בכלל לא הייתה מלחמה עם איראן, זה הכל ממשלות צללים שפוגעות אחת בשנייה, והכל זה כזה, זה אינטרסים סמויים מתחת לזה, יודעים, לא יודעים.
אבל אני רגע רוצה לפנות גם להסתכלות של ממשלות צללים, והכל כאן מנהל את הכל, כזה רגע מעבר לעל פני השטח. גם אם כל הדברים מפוברקים, מגפות, מלחמות, גם אם הכל מפוברק והכל זה נגדנו, אז בעצם מה זה ממשלות צללים? זה כביכול בעצם משתמשים כמריונטות על חוט בכל מיני מובילי דעה, מושלים כאלו אחרים וכו'. אבל מי משחק בחוטים של ממשלות הצללים? ואם אנחנו אנשים מאמינים, הבורא, הבריאה, החיים, מובילים את כביכול, שולטים במריונטות, כי המריונטות האולטימטיביות בעצם להוציא את התוכנית של הבורא והבריאה. אנחנו קולטים את זה, מה יותר מזה? רק לעשות את שלנו, וככה בענווה ובסבלנות, בקצב הקולקטיבי של ההתפתחות, ללכת את הדרך עם השתי סנטה בענווה שלי, שאני אוסיף ככה לדרך המתוקה הזאת של כולנו. תודה רבה. תודה רבה, אהוב. באהבה גדולה, תודה תמרוש. ואני רוצה להמשיך ולעבור אלייך עדן. ואת יודעת, אני שומעת את עצמי מדברת על הבחירה, הזעקה כן תצלצל, לא תצלצל, ואני חושבת על הבחירות שלך שעשית בחיים. בין אם זה הפעם שאמרת, מה שנקרא, ביקרתי בגן עדן, ואולי גם בגיהנום. איך, את יכולה להגיד על זה איזושהי מילה על הבחירה שם? על איך בוחרים? אני יכולה לספר את החוויה. איך אוקיי. זה, לא תמיד זה, אני לא יודעת אם ההתבוננות שלי מספיק עמוקה לדעת איך, יכול להיות שאני אדע בהמשך, אבל אני יכולה לספר פשוט את החוויה. באחת החוויות הייתי באמת נקודת אור כזאת שם בשמיים למעלה, ממש נקודת אור. זה היה בלידה של הבן שלי הצעיר, היום הוא בן 16, והייתי בסכנה, זה מה שהגוף הפיזי חווה, אבל שם למעלה הייתי באמת נקודת אור, נשמה, הבנתי שאני יודעת היום שזאת נשמה, וגם והייתה לידי עוד נשמה, וטיילנו שם במקום הנצחי המדהים הזה, לא שאני מעודדת מישהו כרגע לבחור להיות שם, אבל את יודעת, אומרים אבל לא יודעת, היה שם איזשהו פיתוי, כלומר לא היה אכפת לי להישאר שם כשהייתי שם, לא, תחושה כזאת של שלמות, שהכל פשוט מושלם, מנגינת מלאכים, נצח, תכלת, שמיים, אוויר, מנגינת, ממש מנגינה מזמזמת כזאת לאורך כל המסע הזה, ובתוך הפירמידות האלה שאנחנו מטיילים בין הפירמידות, אנחנו בעצם מחפשים, היה איתנו עוד מישהו ככה שליווה אותנו בדרך, וכשהגענו לפירמידה אחת, הפירמידות כולם מנקודות אור בעצם כמונו, פירמידות בנויות מנשמות, בין לבין אני כן שומעת את הרופאים למטה, לפעמים רואה אותם למטה, כל הסיפורים ש... ש... שאני חושבת שאנחנו שומעים אותם, שרואים את מה שקורה, אבל זה לא, זה את הנשימות של הרופא שמעתי, את הלחץ, תביאו דם, שמעתי מה שקורה למטה, אבל בכל פעם כזאת רק חיכיתי, די תעזבו אותי, אני רוצה להיות למעלה. זה נורא לחשוב על זה, יש לי 3 ילדים, יש לי עוד 2 ילדים בבית, ועכשיו שאני חושבת על זה בלי מקום של לשפוט את עצמי, אבל אני אומרת זה עד כדי כך התחושה היא נצחית שמדברים פה על קבלה ועל חופש ועל הכל, אז יש שם איזה קבלה, איזה הסכמה שזה הזמן להיות שם. וכשהגענו לפירמידה שבאמת היו חסרות בה 2 נשמות, 2 חורים, ממש הגעתי וכבר כמעט ונכנסתי בדרך של העברת מחשבות, תקשרתי עם הנשמה שהייתה לידי, בן אור קוראים לבן שלי, ו... ואני אומרת לו מצאנו את המקום בו, מצאתי את המקום שלנו ואנחנו מתקרבים, ואז פשוט משהו, אני לא יודעת מה, לא יודעת איך, אמרו לי, אני אמרתי לו, אמרו לי להגיד זה לא הזמן שלנו עכשיו, בוא נרד למטה. וזאת הייתה מבחינתי הבחירה, זה לא הזמן שלי, לא סיימתי כנראה את העבודה שלי כאן, ו... ושבנו וכן, והוא היה מה שהיה אחרי זה טיפול נמרץ וכאלה, אבל היה שנינו בסדר גמור כמו שאתם רואים,
ואחרי כמה שנים, כמובן שהחוויה הזאת היא, מבחינת הנשמה, אני חושבת, זה לא חייב להיות ככה, אם מקבלים את התמיכה הנשימתית והפיזית הנכונה. זה אני יכולה להגיד היום איך אפשר באמת לשמור על מישהו אולי שעבר את החוויה הזאת. והמשכתי, והחוויה הבאה הייתה באמת אחרי כמה שנים ניתוח מעיים, ששם באמת דיממתי במשך ימים ולא ידעו שדיממתי, ושם הרגשתי איך זה שהגוף מאבד את החיים. זו חוויה אחרת לגמרי מהחוויה הקודמת. אני לא יודעת אם להיכנס, אני לא אכנס לתיאורים ממש, אבל הגוף נהיה מאוד מאוד קר, ומתחילים לחמם אותו עם כל מיני דברים, ואני מבינה שאני גוססת. כלומר, אני שומעת את הרופאים אומרים למשפחה שחוששים לחיי, ושכנראה אין מה לעשות, ויש את המציאות הזאת הפיזית שכולם נפרדים, ויש את המציאות שאני יודעת שאני עומדת למות, ויש את המציאות שאני לא יודעת אם זה שאני עולה שם למעלה בתוך איזושהי מערה ופוגשת שם דברים די מפחידים, אני אגיד ככה. ואז לכאורה הצילו את החיים שלי, צרבו את הדם, הלכתי לישון, המשפחה חזרה הביתה, ואני ישנה, ופתאום התעוררתי בבת אחת, וגיסתי הייתה לידי, ואמרתי לה, תקשיבי, אני מדממת שוב. פתאום התעוררתי, פתאום. הנשמה כנראה העירה אותי, אני לא יודעת מה הסיבה, אני לא יודעת איך זה קרה. הרופאה לא האמינה לה, היו שם צעקות, היא אמרה, כן, לא, מה פתאום, עשינו עכשיו בדיקות, בקיצור דיממתי, איבדו אותי שוב, חדר ניתוח, ואני כאן. עכשיו, כשחזרתי לכאן, משהו בנשמה שלי, עברתי 4 ניתוחים בחצי שנה, שזה היה מין גלגל כזה, אבל משהו בנשמה שלי לא נשאר, ככה אני הרגשתי, משהו הלך לאיבוד. והעיבוד הזה גרם לפוסט טראומה שלי פתאום אחרי, לפעמים אומרים למה מי שנזכרה אחרי כל כך הרבה שנים לספר את מה שהיא מספרת, כי עד אז באמת עברתי את מה שעברתי, אבל זה היה שם כמו סיפור שהיה ורציתי לשכוח, ופתאום בבום התחלתי בעצם לחיות את הסיפור של הפגיעות המיניות שחוויתי ולא הייתי כאן, והתחילו אשפוזים פסיכיאטריים ואז גם ניסיונות אובדניים והכל נהיה מין חיים ומוות. הוצאתי 4 ספרים, 4 ספרי שירה שמספרים את הסיפורים האלה הרבה יותר טוב ממני. וכמו שאמרתי, ב5 דקות האלה אין לי הרבה מה להגיד מלבד זה שבאמת כל מי שדיבר כאן היום אמר דברים שלדעתי הם מצילי חיים. כל אחד מהדוברים פה שדיברו, ואת ובכלל השיח הזה, אם לוקחים את כל הדברים האלה ושמים בחורה כמוני שהייתה אובדנית על קצה החיים, עומדת בחלון, רוצה לקפוץ, אז המקום הזה של מה משרת אותי, מה מועיל לי, מה אני מקבלת, מה אני לא מקבלת, כל השאלות האלה, ככל שהם מתרגלים אותם, יוצרים את הבחירה. זה מה שיש לי לספר. את יכולה לשאול שאלות אם את רוצה. כן, אני חושבת מאוד מעניין, אני א' ארצה לשמוע כי שלחת לי איזשהו קטע מעניין שהייתי שמחה שתקריאי גם לכולם, אבל אני רוצה רגע שנייה לפני זה. את מדברת שבעצם סיפרת לנו 2 סיפורים ממש מצמררים ואפשר היה להרגיש אותם, על הבחירה, אני קוראת לזה של הגוף הפיזי, על 2 מקרים של גוף פיזי שהולך למות, ואחר כך את מספרת, בעצם את חוזרת לעוד פעם סצנריו עם סוג של בחירות, הפעם מהמקום הנפשי. ואני באמת שואלת, אני חושבת אחד הדברים היום שקורים, זה אנשים באמת אחרי טראומות או כאלה, זה שעשית פעם אחת את הבחירה בחיים, את בעצם נדרשת להמשיך, אני שומעת מהסיפור שלך, את נדרשת להמשיך ולבחור כל הזמן. אני לפני 1.5 שנה, אני חושבת שעם 7 באוקטובר, המקום הזה ששוב הופך להיות אובדני נקרא לו, חזר, עם כל הדמיונות של מה שקורה שם,
המזל שלי שהייתה לי מלווה, פרי או פרי פוקס, ואני ככה אומרת שזה היה המזל שלי, כי יצרתי איתה קודם כל מציאות של עדן, הייתי מחוברת לצינורות. עברתי ניתוח במרץ לפני, ממש לפני שנה, לא מרץ האחרון, מרץ שנה וחצי כזה, שנה ושלושה חודשים, והתחלתי לדמיין באובססיביות. כשאני אומרת אובססיביות, זה אובססיביות, זה מה שעשיתי במשך שנה. כל החדר שלי היה עם פתקים, את פותחת דלת, נופלים פתקים, את פותחת ארון עד עכשיו, אודם. ראיתם את האודם האדום הזה? הוא לא רק לשפתיים, הוא... אני בריאה, אני מחלימה, המעיים שלי מחלימים, אני בוחרת בחיים, אני אוהבת את החיים, אני אוכלת, אני שותה, אני מרצה, אני מרצה מול 200 אנשים. היום בבוקר הנחיתי כנס של מעל 200 איש עם עדי קרן. ומה? כאילו אני מסתכלת עליי בתוך הזום הזה, ומחר יש את היום השני, אתם מוזמנים, ואני אומרת, מה? כאילו זה מטורף, באמת זה מטורף, כאילו זה באמת, אני אומרת את זה על עצמי, גם לא כי אני איזה מישהי שיכולה, כאילו אני אומרת שאנחנו יכולים, זה מה שאני רוצה להגיד, אנחנו יכולים עכשיו. עכשיו זה לא אומר שאני מחליטה אם אני אחיה או לא. יכול לקרות לי אסון, יכול לקרות לכולנו אסון שלא נדע, לא רוצים. עכשיו בממ"ד אמרת את ההתראות, אני רציתי בהתראות לקום, כי אמרתי לעצמי אולי זה 20 דקות האחרונות של החיים שלי ואני רוצה לשבת עם הילדים שלי בסלון. כזה, אולי עכשיו ייפול הטיל על הממ"ד שלנו, זה לא כזה, זה לא דמיון, זה מציאות, כאילו סליחה, זה מציאות. אני יכולה עוד 20 דקות למות, אולי זה 20 דקות האחרונות שלי, והפחד הזה, אבל מצד שני גם רציתי שלהיות עם הילדים שלי ב-20 דקות האחרונות, כי זה יכול לקרות, אני הייתי שם. המוות הוא ככה, זה מדרון תלול, זה... אבל אם כבר אני כאן, אם כבר אני כאן, היום אני אומרת לעצמי, באמת אחרי הרבה שנים, אז אני בוחרת בכל רגע שאני כאן, ליצור את המציאות הזאת של השמחה. זה עצוב לפעמים להגיד את זה, כי מסביבי עכשיו למשל מה שקורה, ולפעמים כזה יש את הדבר הזה שכן מבקר ואומר, איך את מעיזה בכלל להיות שמחה, תראי מה קורה סביבך, אבל באמת אם אני אהיה עצובה, זה לא יעזור לא לי ולא לאנושות. וראיתי את השמחה היום בבוקר, איך היא פועמת בכולנו ומאחדת, ולרגע אפשר להחזיק אותה ולהדהד אותה לצד המוות. וכל הזמן לברך שנהיה מוגנים, שנהיה בטוחים, להגיד תודה באמת לאמונה, תודה לאל, תודה לזה שאני שמורה, שמי שסובב אותנו שמור. אני גר בבת ים, זה באמת לצאת מתוך תופת, ואני לא הייתי שם, אבל הדמיון רוצה, ואני כל פעם עצרתי אותו, ואמרתי לו, אני לא הולכת לשם, אני כאן בבית שלי, ומה שאני יוצרת זה מה שאני ארגיש. כן, רציתי לקרוא שיר. יאללה. עוד זמן? יאללה, בואי זה תקראי. מתוך מכתבים לעופרי, זה נכתב בנובמבר, זה באמת על הפחד גם להיות לבד, וגם ליצור מתוך האין. צעד ראשון לבד. המלחמה הפכה בי חלקים. רציתי שתהיי איתי כאן קרובה, בתוך הבור, כשאני תקועה בחושך. אמרת לי שככה את לא יכולה לעזור לי. כעסתי, כי בזמן שאת משתנה שם בשקט, גם אני משתנה פה בדממה אילמת. לימדת אותי לצאת, ואני מחפשת אותך, להיות אמיצה במקום שמחייב אותי לגדול. ומי אני עכשיו ללא המאבק? ומה יקרה לנו אחרי שיצאתי ונשאר שם רק אבק? זה מקום שמחייב אותי לגדול. אז כן, ליצור מתוך האבק הזה. ולצאת מתוך האבק, ואני שומעת אפילו יותר מזה, דיברת פה על מקומות נורא חזקים שהדמיון שלנו, מתוך איזשהו מנגנון הישרדותי זה או אחר, רוצה לברוח לקושי ולמאבק ולמלחמה ולבת ים.
ואת מזכירה לו, רגע, אני פה, יש לי ממ"ד בבית, אפילו הבאתי אליי אנשים כדי שיהיה להם ממ"ד. נכון. זאת בחירה איפה אנחנו שמים את התודעה שלנו, ואני מרגישה אותך ממש, בין אם זה דרך הפתקים הנופלים או האודם, או, כן, או, מכתבים לעופרי, יצא ספר. או, או ספר המכתבים שלי. לעופרי, בדיוק, או עופרי עופרי פוקס, היא הייתה אצלך גם. כן, באמת, נכון, עופרי פוקס הייתה פה, המקום הזה של לבחור איפה אני שמה את התודעה שלי. אני שמה אותה בבת ים או בעופרי. אפרופו מה מרים לי את האנרגיה, איפה אני בוחרת להיות, ויש לנו את הבחירה הזאת. ו... טוב, כן, יש, אני חושבת שזה יכול גם מאוד לעצבן. מי שפשוט צריך, מה זה צריך? אני לא אוהבת להגיד צריך, אבל אני לפחות הייתי חייבת לתרגל את זה שוב ושוב ושוב ושוב, כי אחרת זה, אני חושבת שזה לא היה עובד בלי התרגול. אמ, דיברנו על לדפוק את הראש בקיר, ולדפוק את הראש בקיר, ולדפוק את הראש בקיר, וכאילו לדפוק את הראש בקיר, אמ, נניח אם אני חושבת על המוות או על הדברים הרעים, זה באמת כמו לדפוק את הראש בקיר, לדפוק את הראש בקיר, לדפוק את הראש בקיר, ואז אני אומרת, אוקיי, רגע, אני יכולה להפסיק לדפוק את הראש בקיר, המציאות תהיה אותה מציאות. פשוט אני אפסיק לדפוק את הראש בקיר, ובמקום זה אני אכין לי שק בננה ותותים. מדהים, אז מדהים. זהו. והיום את שותה שק של תותים, אני מבינה. אמ, כן. תודה, איזה כיף, ממש באמת כיף להיות איתכם פה. עם הנושאים הלא פשוטים בכלל, וכמו שאמרת מעצבנים, אבל אני חושבת זה באמת האחריות והיכולת שלנו. דבי, אולי גם את תגידי על זה מילה בתור מתרגלת, דווקא אני אשמח לשמוע אותך מעבר לסיפור האישי, כי מה שעדן מדברת פה זה דברים שנורא מתחברים היו בשיח שלנו. מאוד, הרבה דברים ממה שאת מספרת, עדן, כל כך מהדהדים בתוכי. קודם כל, הפלירטוט הזה עם המוות מימים מאוד מוקדמים, החוויה הזו של לא לרצות יותר להמשיך, ולהיות ברגע הזה של לומר, אני בוחרת בחיים, ומשם כל פעם לבחור מחדש, כשקצת כל פעם מתים וחוזרים ובוחרים בחיים. ואחד הדברים שאני שומעת אצלך, ואני גם יודעת שזה היה קיים אצלי, זה לתת איזושהי משמעות לקיום שלי. למצוא שוב כל פעם מחדש משמעות חדשה, ו, ושוב, זה נוגע במקום הזה שאני מקבלת מצב קיים, כי המסע הזה, כמו שאת מתארת, לעולם לא נגמר. כל פעם, גם במסע שלי, כל פעם מצאתי את עצמי בנקודה שבה אני אומרת, אוקיי, עכשיו את צריכה להשתמש בקבלה, בסגולה הזו, ולומר, זה מה שיש, מה מכאן הלאה, מה את בוחרת לעשות? ולשים את המטרה ולהמשיך הלאה, ולא משנה כמה זה קשה, ולא משנה כמה נפילות יש בדרך, תמיד לקום חזרה. אז אני שומעת אותך, ואני שומעת הרבה פעמים, אני שומעת אפילו משפטים ומילים שאני משתמשת בתוכי מדי פעם, והצירוף הזה בעיניי הוא כל כך מופלא, לראות איך אנחנו פה ביחד כמעט מסונכרנים בצורה מאוד מאוד מעודנת. ממש יפה. זה אופן מפתיע איך תמיד בפאנל בסוף הקולות איכשהו מתמזגים להם. אבל כן. אני כן רוצה את הדגש שלך על הקבלה, ואיך זה באמת במקומות של החוסר אונים, או כן. איך את משתמשת בה, איך את לוקחת את זה. כן, אז כמו שאני ציינתי, אחרי שאני מסתכלת ואני בהרבה מאוד דיאלוגים פנימיים, עם הרבה מאוד שיחות פנימיות, ואני אומרת לעצמי, אוקיי, זה המצב, איך עכשיו למה אני מכוונת את עצמי אה, כדי שאני אהיה כל הזמן בתנועה. כלומר, אחד הדברים שהיה לי ברור, זה אסור לי להיתקע, אסור לי להיכנס לסוג של סטגנציה, אלא אני חייבת כל הזמן להיות בתנועה. עכשיו, מכיוון שלמשל בפיזי לא יכולתי לזוז, אז אמרתי לעצמי, אוקיי, הגוף הפיזי לא זז, אבל אני, הנשמה, אותה נקודת אור שעדן תיארה קודם, אני התודעה הזו המוארת, אני בתוכי לא חייבת להיות תקועה וללא תנועה. ולכן, אחד הדברים שאני מאוד מאוד חוויתי חזק, זה בדיוק את ההפרדה הזו בין
אני, הנשמה, התודעה לבין הגוף הזה. כלומר, יכולתי להיות במקום הזה שבו יכולתי להתבונן בסבל שהגוף הזה עובר, ולא להיות בסבל הרגשי, אלא רק פשוט להתבונן בזה ולדעת, אני הנשמה מתבוננת, יש סבל לגוף, עוד מעט זה יעבור, יהיה בסדר, נמשיך הלאה. ואותו דבר כשהיה לי ברור שאני צריכה להיות באיזושהי תנועה, אמרתי, אם לא תנועה פיזית, לפחות תנועה פנימית, אז פתאום נזכרתי שבעברי הרחוק הייתי פעם רקדנית. נולדתי רוקדת, כך אמרו לי, והרבה שנים בגלל הדרך שהחיים הובילו אותי, הפסקתי לרקוד, ושמתי את זה בצד, את האהבה הזו המאוד מאוד ראשונית שלי. וכששכבתי במיטה, שמתי לי מוזיקה, והתחלתי לרקוד במיינד שלי, אני הנשמה רקדתי בפנים. עשיתי כוריאוגרפיה של בלט בתוכי, ורקדתי כל מיני, והחוויה שלי הייתה שאני רוקדת. זה שהפיזי שכב שם, זה היה חסר משמעות. הייתי בתנועה הזו, ואחר כך היה, למשל, הרגשתי שגם כן לחזור לאיזושהי אהבה ישנה, לעבוד עם צבעים. אבל אני לא יכולה לעמוד ולצייר. אז קודם כל, שמתי כאן ליד המיטה, וצבעים, וקנבס, ומכחולים. והייתי מתיישבת, לוקחת צבע שהרגשתי, קצת עבדתי איתו, התעייפתי, לא יכולתי ליותר מזה, נשקפתי והסתכלתי על הציור, ואז ונחה, ואז עוד משהו, וככה לאט לאט, גם נתתי את הביטוי של התנועה, גם קצת בפיזי, תנועה מאוד מאוד מינורית, אבל הצבעים התחילו לדבר איתי. ואחרי שהיה הריקוד של הצבעים על הקנבס, אני יכולתי ללכת אל האהבה אחרת שלי, שזה כתיבה, וגם אני כתבתי שירה, ובשבילי השירה הזו הייתה כלי ריפוי, ממש, כי יכולתי לבטא דרך המילים, דרך השירה, את כל מנעד הרגשות שעברתי, עברתי ממקום מהי עצום של אופטימיות, לדאון נוראי של לא עובד, לא יוצאת, אבל עדיין כל הזמן העין שלי הייתה על המטרה. היה לי קשה לדבר, הייתי גם מאוד מבודדת, כי לא יכולתי לקבל אנשים, היה לי מאוד קשה גם להיות בחברה. דיברתי עם עצמי, דיברתי עם אלוהים. וכשעשיתי את הדיאלוגים הפנימיים איתי ועם אלוהים, והיו דווקא שיחות מאוד מעניינות, אז גיליתי חלקים שלא הכרתי קודם, היו לי תובנות שלא הבנתי קודם. מבחינתי, עם כל הקושי, וזה היה הזמן הכי גרוע בחיי, והזמן הכי טוב בחיי, כי זה נתן לי נקודות קפיצה מאוד מאוד גבוהות של תובנות, והחוויה הזו של א', אני נשמה ולא גוף, וב', הקשר המאוד קרוב ובלתי, קשר ישיר, בלתי אמצעי, עם אותה אישיות מדהימה, שנקראת אלוהים. וכן, אז זה היה ככה בחלק הראשון, אבל כמובן, כש, כשהתחלתי לאט לאט להחלים ולצאת חזרה אל החיים, או לצאת אל האור חזרה, כמו שקראתי לזה, אני חזרתי לעולם אחר, כי כל תהליך ההחלמה שלי לקח קרוב ל10 שנים, עד שיצאתי חזרה לאיזו תקופה מאוד ארוכה, בחיים שמאוד מאוד משתנים מהר, ואני חזרתי לעולם שונה ממה שיצאתי ממנו, מכל היבט, וגם אני חזרתי שונה. לא חזרתי עם כישורים שהיו לי קודם, עם יכולות שהיו לי קודם, חזרתי עם דברים חדשים אחרים. אבל כשחזרתי גם לא יכולתי לחזור לאותם תפקידים, ואחד הדברים שאני ניסיתי לעשות כל הזמן, זה לשחזר את מה שהיה פעם. אני מתאמת פעילויות של מרכז, של אברהם קומריס, היה בשעתו לפני שחליתי מרכז מאוד גדול, תוסס, מאוד פעיל, עם הרבה מאוד אנשים,
וכשאני חליתי, הוא פשוט לאט לאט הלך והתפורר, ונשאר גרעין מאוד קטן של תלמידים שהמשיכו ויכלו לתחזק את עצמם בלעדיי. ואז אני הייתי כל הזמן במחשבה הזו לשחזר את ההצלחה של אז, להביא אנשים מחדש. אני אחשוב על פעילויות. לא עובד, הכל שונה, התנאים שונים, הזמנים שונים. ושוב היה הרגע הזה שבו אני אומרת, קבלי את זה, קבלי את זה. מה כן? אוקיי, עכשיו יש תפקיד אחר. התפקיד הזה נגמר. ורק מתוך המקום הזה של הקבלה, של השקט, של היכולת להיות בדיאלוג הפנימי הזה איתי ואיתו, יכולתי להסכים, זה לא רק לקבל, אלא להסכים שתפקיד אחד נגמר. זה היה תפקיד שהיה מאוד חשוב. אבל אפשר עכשיו להיפתח אל תפקיד חדש. ו... ומהמקום הזה יכולתי להניח, לתגור, להרפות ולחכות לדבר הבא שיגיע. גם אותו דבר כשהתפקידים שהיו לי קודם, כן, אחרים נכנסו לנעליים האלה, ואמרתי, אני אבל רוצה להמשיך לשרת, במיוחד כשראיתי שהמצב בחוץ מאוד מחמיר, אנשים עוברים דברים קשים, אמרתי, אני אחזור לטפל. ובמשך שנה שלמה חיפשתי כל מיני דרכים, איך אני בקצרה יכולה לחזור אל עולם הטיפול אחרי שעזבתי אותו להרבה שנים. שנה שלמה הדלתות נטרקו בפניי. כל מה שניסיתי להיכנס דרכו לא צלח. ושוב, הנקודה הזו שאמרתי, אוקיי, יש לי גם כן שוב משהו שאני צריכה להבין אותו. אז אם קודם אני הייתי מאוד בקשב לעצמי ולמדתי להכיר אותי וגם את הגוף דרך אגב להקשיב לו, עכשיו למדתי להקשיב למה שקורה, מה שאנחנו קוראים לזה הדרמה של החיים. מה הדרמה מסמנת לי? מה היא רוצה לומר לי? מה היא לוחשת לי? שאני צריכה להקשיב לו. ושוב, דיברת על לשבור את הראש בקיר, אמרתי, מספיק, אני לא הולכת לשבור את הראש בקיר יותר, אני פשוט מחכה, ולראות מה מוותרת, מרפה, ואז זה פשוט הגיע אל פתח דלתי, אל תוך הבית שלי, הקונסטלציה, שזה מבחינתי כלי שבשנייה התאהבתי בו, שהוא משלב את הטיפולי ואת הרוחני בצורה מדהימה, ו... וזהו, מה שאני יכולה לומר, אם יש לי עוד זמן, שהחוויה שלי הייתה אז כן, שלפעמים צריך להניע דברים, לפעמים צריך לחכות, לפעמים יש מצב שצריך להרפות, להישאר בשקט, וזה בעיניי, כמו חתירה בסירת משוטים על הנהר. לפעמים אני צריכה לחתור במשוטים וקצת להניע את הסירה לכיוון שמתאים. לפעמים להניח למשוטים ולתת לזרם פשוט להניע אותי, ולפעמים להפוך להיות הזרם. פשוט כך. וואו, זה בעיניי הדוגמה מה שסיפרת עכשיו, טל, גם זה משפט חזק מאוד של טל, שהאדם עושה תוכניות ואלוהים צוחק, עד שהאדם ואלוהים עושים תוכניות ביחד, ואז הם שניהם יכולים לצחוק ביחד. זה היה ממש דוגמה של זה, נורא חזקה. אנחנו יודעים כמה חשובה התנועה, וכמה לפעמים אנחנו לא יכולים להיות, ואת דיברת כל כך יפה על התנועות העדינות יותר האלה. מתה לשמוע כמה מהשיחות שלך עם אלוהים, אני כנראה אתפוס אותך עוד אחר כך. אבל באמת היכולת העדינה, כי אנחנו בטח בעידנים של חוסר שגרה, מאבדים זהויות ומשנים זהויות, ובטח במקרים של אובדנים, התפקידים שלנו משתנים, הזהויות שלנו משתנות, איך אנחנו, את ממש דיברת על קבלה כאמצע של דרך, נכון. כאיזשהו, מה שנקרא, דלת מעבר מפה, והנה עכשיו אני פותחת את הדלת לתפקיד החדש, מברכת את התקופה החדשה שהגיעה אליי, ומסתכלת עליה ממקום, אני אקרא לו אולי של סקרנות, של גילוי, גם אם הוא לפעמים כזה שקט, שהוא עוד לא בשמחה, הוא כאילו, אבל הוא במין שחרור, מה אמור להגיע אליי, מין קבלה עמוקה כזאת, כן. של הבנה שהגיעה לשלב הבא. כן.
כמו שאמרתי, קבלה שהיא אקטיבית ולא פסיבית. כן. כן. ואני לקחתי לעצמי כנראה את החופש ואת הבחירה להאריך היום את הפאנל. יעל, יש לי עוד שעה? כי פשוט באמת, כל אחד מהסיפורים שלכם וכל אחת מהשיחות היו פה מאוד... יעל זה האלוהים שלי למי שלא מבין. המנחה מלמעלה, היא לא נמצאת פה כאילו בתמונות, אבל היא נמצאת אצלי איתי נוכחת. אז אני אומרת ככה, משפט אולי אחד לסיכום, כי אנחנו לא נספיק לעשות שיחה משותפת, אבל איזשהו משפט אחד של כל אחד מכם ככה לסיכום, שעולה בכם עכשיו. אני יכולה אמ, להגיד שעברה בי מחשבה, ששמעתי את כולם מדברים, וגם את עצמי, וגם אותך, שבעצם, לא יודעת איך להגיד את זה, אבל הסגולה שלנו היא גם כאילו, היא מצד אחד מאוד טובה ומאוד מועילה ומאוד גם כנראה נותנת המון אור לאחרים, אבל היא גם איזשהו, אצלי לפחות, אני לא רוצה להגיד לופ, אבל יש איזושהי ספירלה ש... שמחזירה אותנו כל הזמן להשתמש בה, אותי מחזירה להשתמש בה, לא יודעת לגבי אחרים, זה מה שאני הרגשתי. אמ, ו... ואני גם מרגישה שאם זה בחירה בחיים, וזה בחירה בחיים זה יכול להיות מסוכן, גם חופש זה יכול להיות מסוכן, וגם קבלה ואי קבלה בכלל. אני לא יודעת, פתאום נכנסתי למילה אפילו מסוכן למרחב, אולי הסגולה שלי יכולה להיות מסוכנת לי. אמ, זהו, אני אשאר עם זה. לא ארחיב כי אני מבינה שהזמן כזה זה, אבל היום אני כבר לא במרחב הסכנה מבחינת הבחירה, אני חושבת, אם אני אגיד את זה ככה. וזה הספירלה ולא הלופ. כן, עדיין. כן, זהו. כן. ותודה לכם, לכולכם, באמת. טל? בכיף. ויולה, אנחנו מדברים הרבה על חופש וחופש בחירה. זה כזה, לפעמים חופש הבחירה גם מצטייר ככזה, אוקיי, לאן אני הולך, מה אני עושה, חופש הבחירה. ועלה לי כזה הזיקוק המעודן והנעים מתוך השיח הזה של חופש הבחירה ביני לבין עצמי, בין מה שמוריד לי את האנרגיה או מה שמעלה לי את האנרגיה. וכזה, אם אני מצליח לזקק את המקום הזה, שוב, זה בשיח האינטימי, של האם אני בוחר במה שהכי, בסופו של דבר עכשיו, מיטיב איתי, ובאמת מרים לי את האנרגיה. ועד כמה שאני מסוגל, נתתי דוגמה מקודם של האזעקה, ואם אני בחרדה או בפחד וזה משתלט עליי, זה מה שזה, גם בחמלה, גם חופש להיות בחמלה לעצמי, ולקבל את התהליך ואת המסע. אבל גם על אותו צומת, החופש רגע להסכים לבחור בגרסה יותר מיטיבה שלי, של חופש הבחירה ברמת האינטימיות שבפנים, ואיך היא מתממשת אל המציאות. תודה על זה. Hmm. כן, אז כמו שאת הזכרת, אמרת, להבין שהקבלה, הסגולה הזו היא לא נקודת סוף, והיא לא מצב של חוסר אונים או רפיון ידיים או ייאוש, אלא היא באמת נקודת אמצע של סיום של דבר אחד והתחלה של דבר אחר שהוא חדש, וזו נקודה שהיא הזדמנות, ושם יש את הבחירה, ושם יש את החופש. אם אני עושה את החיבור של כולנו, פשוט לברוא את עצמי מחדש. אהו, חברים יקרים, תודה רבה לכם. אתם יודעים, לפני שהייתה הפסקת האש אמרתי 7 בערב, נהיה באיזה מרחב אנחנו נהיה. אז תודה לאל על המרחב המוגן שיש לנו פה איתכם. על המרחב הזה של השקט, של העומק הפנימי הזה, של הריפוי של כל אחד ואחד מכם, שמביא גם לעצמו וגם, אני מכירה אתכם, גם לכל השראה להרבה אנשים. אתם, תודה לכם, תודה רבה. שנמשיך לימים שקטים ורגועים של בחירה, של חופש, של קבלה. תודה לכם. תודה. תודה. תודה תודה לכולכם. לכולכם. תודה, והיה לי ממש לעונג ובשמחה.